20 נקודות שלו מול נס ציונה, מתחיל להתחבר. רואה שהגיע קצת מוסס, זלמנסון בינתיים, מוסס סדש. בלט חודר מול וייס שמושם אותו, מכאן זה נגיד. ועלייה לסל או מסירה לשחקן שמתגלגל. את זה? ועם מכבי תל אביב הוא לא הספיק לשחק. לא, הוא עשה את זה אחד... לא קיבל את סרחיו רודריגז. נכון. זה גיים צ'יינג'ר. בלט רוצה להיות גיים צ'יינג'ר בעצמו. שלושה, ראשונה. ואז הוא אומר, מסמן איזשהו תרגיל בקצרה, וזהו. אז הנה נמרוד לוי מייצר חטיפה ונקודות במעבר. תומס על כדור חוזר, ירושלים ממהרת. בלט מרים לו וזה קל מדי. ירושלים עם 16, הבדל משמעותי לעומת מה שקיבלנו כאן ברבע הראשון. עכשיו בראון רואה את התנועה של לוי, לא מעדיף את בלט, מטר וחצי, שניים, ומקווה שלוש. שון תומאס, בלט ללוקט, פנוי לגמרי, לוקח שלושה. פלדינים, אופנסיב ריבאון, דוחף קצת, משאיר את זה לבלט, שוב שלושה מקילומטר. מול וויליאמס, הולך שמאלה, מציא את זה, לבלט שמפרגן ללוקט. משמונה מחוץ לקשת, ואז קלה שלוש משתים עשרה זריקות הבאות. שוב תמיר בלט, סל ראשון שלו לשתיים. עוד שלושה של תמיר בלט. עוד את קטע שמרים מהספסל לדניאל רוזנבאום.